פורים שמח, כתבה ריקי זקן. חג פורים הגיע להצחיק, עם הרבה רעשנים בתיק. ליצנים על חד אופן והרבה אוזני ימן. חג פורים בא לרקוד בכל רחוב וגן, וריש רש ריש ברשן. חג פורים הגיע עם מתנות והרבה משלוחי מנות לחלק לכל החברים והחברות. חייכנים ומסכות, איפור ותחפושות. חג פורים בא להפוך כל ילד לגיבור על, ילדה לנסיכת חלב. נערה לגברת מגונדרת, נער לאדון עם מקל וזקן, וריש רש ריש ברעשן. חג פורים הגיע לספר את סיפור מגילת אסתר. מרדכי היהודי, אחשוורוש, ושתי והמן, וריש רש ריש ברעשן. חג פורים שמח ומבדח לכולם. משלוח מנות מיוחד, כתבה ריקי זקן. ניקח 5 נשיקות, לידם נניח סוכריות קופצות. נוסיף 4 ליטופים מגולגלים
ועטופים. ועוד 3 עוגיות, שמחה, ושתי עוגות, הצלחה. וחיבוק אחד גדול, יעטוף את הכל. נקשט בחייכנים ולבבות צבעוניים. ומשלוח המנות מוכן, אותו אתן לחברי הטוב בגן. לשמח את לבבו בחג פורים כשיבוא. סיפור מגילת אסתר, כתבה ריקי זקן. בארמון גדול, בממלכה רחוקה, גר המלך אחשוורוש עם ושתי, המלכה. אחשוורוש אהב לחגוג את חייו הנוצצים והשמחים במשתה גדול ורוב אורחים. יום אחד הזמין אחשוורוש את ושתי המלכה למשתה מפואר בממלכה, אך ושתי לא הלכה. אחשוורוש החביר פנים וסילק את ושתי מהארמון לעולמים. בין כל בנות העיר חיפש מלכה אחרת. לארמון הגיע גם אסתר, ומיד אחשוורוש בא בוחר. ובמשתה אחר יושב אמן הצורר לאחשוורוש מספר על עם אחד שונה מן היתר. ביקש אמן הרשע בכעס מאדים לאבד את כל היהודים. באותו לילה נדדה שנתו של המלך אחשוורוש, והוא קרא בספר זיכרונות הימים איך ניסו להתנקל בו שני פריסים, ומרדכי היהודי מידם אותו הציל. ובארמון המלכה אסתר למלך אחשוורוש מתקרבת, מספרת בוכייה שהיא יהודייה, מבקשת מאחשוורוש לבטל את רוע הגזרה המרה על בני עמה.
ביטל אחשוורוש את כל הגזרות הקשות, ומרדכי יצא מלפני המלך מלבוש מלכות ועטרת זהב. וליהודים הייתה אורה ושמחה, אורה ושמחה וססון ועיקר. להיות בשמחה, כתבה ריקי זקן. אל תסתפק בלשמוח מעט, שמח הרבה ועוד קצת. זו הגישה ואין אחרת, והשעה לא מאוחרת. אל תסתפק בלאהוב מעט, תאהב הרבה ועוד קצת. זו הגישה וזה נכון, לאהוב עוד והמון. אל תסתפק ותרגיש מעט, תתרגש הרבה ועוד קצת. תהיה נפוח מרגשנות, תוציא אוויר לאט. שמח על כל נשימה, הבא הבלט, אל תסתפק במעט. זו הגישה נהדרת ונגישה. ליצן שלי, כתבה ריקי זקן. הליצן שלי שמח, הליצן שלי קופץ, יש לו אף אדום וכובע נוצץ. הוא מקפץ, מסובב רעשנים ושורק, ליצן לי צוחק. חולצה לא צהובה עם משולשים ומכנסיים לא כחולים עם עיגולים. הליצן שלי שמח, קופץ גבוה, מתגלגל, הליצן שלי צוהל. מי שרואה אותו שר עם ליצן מאושר, שר לו שר ליצן מאושר. הליצן שלי מתוך שרוול מוציא פרח, מאחל לכולם חג פורים שמח.